אנחנו לוקחים את המפית, שמים אותה כשצד שמאל אלינו. לא, סליחה, זה, כן, צד שמאל אלינו, אוקיי? אנחנו מקפלים צד אחד, את הצד הקרוב אלינו בערך איזה 4 סנטימטר או 5, והצד השני עד אליו. נוצר לנו פה כאין מעטפה כזאת, ככה, נורא פשוט, נכון? עכשיו לוקחים את זה והופכים ומתחילים לקפל. 1, 2, 3, ווואלה, כיס. כיס. לא הולך? לא. זה מאוד פשוט. זה ממש פשוט. עכשיו, אם המפית היא יותר גדולה מזאת, זאת מפית גודל סטנדרטי. אם יש מפית יותר גדולה, אז אפשר לעשות את הקיפול הזה. רגע, אני חייבת להראות לכם את זה עם מפית שהיא שני הצדדים אותו צבע. זה אחרת לגמרי במפיות